שלום וברכה מוריי ורבותיי, ושוב תענוג לראות אתכם, שוב תענוג להיפגש איתכם. ושימו לב טוב מוריי ורבותיי, ארבע מילים בתורה הקדושה שאמורות לגרום לנו לחיים מאושרים. ארבע מילים לכאורה הכי לא הגיוניות שיכולות להיות. לא תיקום ולא תיתור. הפסוק המלא, לא תיקום ולא תיתור את בני עמך. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני אבקש ממך, אם אדם עשה לך רע, אל תחזיר לו רע. ויותר מזה אני דורש ממך, אם אדם עשה לך רע, אל תהרהר אפילו על אותו רע בלבך. כלומר, במילים אחרות, גם אם אתה גומל טובה לאותו אחד שאתה עושה לו רע, אל תאמר לעצמך בלב, תראה איזה מלוכלך, באיזה צורה הוא התנהג איתי. אני לא אתנהג איתו כך, אני מתנהג איתו בצורה יפה, כי אני לא מושחת כמו המנוול הזה. הוא מבקש ממך, הקדוש ברוך הוא, לא רק שלא להראות לאותו אדם עד כמה אתה מקפיד עליו, לא רק שלא לנקום בו, לא רק שלא לעשות לו רע או למנוע ממנו טוב, אלא גם אם אתה עושה לו טוב, תעשה זאת אחרי שהלב שלך נקי לחלוטין. וכאילו, מה שהוא עשה לך בעבר לא היה ולא נברא מעולם. רק רגע, ריבונו של עולם, מה מפריע לך שאני אראה לו את הכיוון? ואם אתה יודע שאתה רוצה שהעולם שלך יתנהל בצורה יפה ואיכותית ונחמדה, ולכן אתה לא רוצה שאני אראה לו את הכיוון, אז אין בעיה. אני מוכן לדלג על כך. אבל למה שלא אהרהר על כך בליבי? למה אתה בקש ממני למחול לו, לאהוב אותו, להתייחס אליו כאילו לא היו דברים מעולם? שימו לב טוב מוריי ורבותיי, מה יותר קשה? להרים משקולות של 100 קילו? או לסחוב תלונה, טענה או אכזבה על חבר בלב? לכאורה, 100 קילו זה המון, זה ממש קשה, רובנו לא יכולים אפילו להרים הזאת. אבל זה ממש לא נכון. יש כמה הבדלים בין לסחוב גרם על הלב, מאשר לסחוב 100 קילו על היד. כאשר יש לך גרם על הלב, גם אם כבר ממש קשה לך, אין אף אחד שניגש לסייע ולהוריד לך את הגרם הזה מהלב. כי אף אחד לא רואה זאת. כאשר אתה מרים משקולת של 100 קילו, כולם רואים. וברטט הראשון שהגוף שלך עובר, הם מגיעים ומסייעים בעדך להיפרד מהמשקולת הכבדה. אין לך עזרה לעומס שיש לך על הלב. באותה מידה, אין לך נקודות אזהרה, אין לך תאורות שדולקות כאשר הלב שלך עומד להתפוצץ. פשוט זה מגיע בבת אחת, אירוע לבבי, דום לב, משהו בסגנון, ואתה נעלם מן העולם. כאשר אתה מרים משהו כבד, אתה מזיע, אתה רוטט, אתה רועד, אתה עובר פרקוסים הרבה לפני שמשהו קורה לך. במילים אחרות אומר לך, הקדוש ברוך הוא יקירי, אני לא באמת רוצה שתמחל לו בגללו. אני רוצה שתמחל לו קודם כל בגללך. תפסיק להסתובב עם התחושות השליליות הללו בלב. אתה מאמיס על עצמך ומתעלל בעצמך סתם. למה? תוסיף על כך. שכושר השיפוט שלך הופך מרגע לרגע ונהיה גרוע הרבה יותר. כי יש לך משהו שמכביד על הלב, יש לך משהו שגורם לך למצוקה, וההחלטות שלך הופכות להיות משהו בצילה של אותה מצוקה, ולא משהו שבאמת מתקבל על פי החלטה נבונה ולאחר מחשבה מעמיקה. איך ניתן להגיע לדרגה הזו? הרי לכאורה זה ממש לא הגיוני. מישהו פגע בי, העליב אותי, לקח לי גנב גזל ממני, ואני אמור לסלוח ולמחול לו? האם זה הגיוני? האם ניתן להגיע למצב שבו אני מוחק את הדברים וראה אותם היו כלא היו? שימו לב טוב מוריי ורבותיי. הגמרא הקדושה במסכת יומא מלמד אותנו, אין מלכות נוגעת בחברתה, ואין אדם נוגע במוכן לחברו. כלומר, מלכותו של מלך פלוני שמסתיימת ומתחילה מלכות של מלך אחרת, או משהו שנועד לחברך או לך, אין מישהו שיכול לגוע בו אפילו כמלוא נימה. מה זה כמלוא נימה? כמלוא רוחבה של שערה. הרוחב של שערה, ולו השמנה והגדולה ביותר, הוא משהו מזערי לחלוטין. אפילו את רוחבה של השערה, מלכות לא יכולה לקחת מלכות אחרת אם לא נגזר מראש. וחבר שלך לא יכול לקחת ממך אם לא נגזר מראש. במילים אחרות, מי שגרם לך לאותו חיסרון, מי שגרם לך לאותו הפסד, הוא בעצם לא החבר, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו.
וברגע שהקדוש ברוך הוא עשה את זה, ואתה הרי יודע, כי הלא סיכמנו מספר פעמים שהוא דואג לך ואוהב אותך יותר אפילו ממה שאתה דואג ואוהב את עצמך. והוא יודע מה טוב לך הרבה יותר ממה שאתה מבין מה טוב לך. ממילא הדבר הזה היה צריך להילקח ממך בכל מקרה. עם החבר הזה או בלעדיו. יוצא שהחבר הזה הוא בסך הכל ציור. הוא לא המישהו שגרם לזה. ואם הוא לא המישהו שגרם לזה, אין לך שום סיבה שבעולם לכעוס עליו. כלומר, לא רק לשם שלמות הלב שלך אתה אמור לסלוח לו, אלא פשוט אין טיפת היגיון לכעוס על מי שלא אחראי למעשה שנעשה לך. אומר הבעל שם טוב הקדוש, על דברי הגמרא הקדושה, על הפסוק אין צור כאלוקנו, אומרת הגמרא אין צייר כאלוקנו. אומר הבעל שם טוב הקדוש פשט נוסף במילים אין צייר כאלוקנו. עומד לפניך אדם, מקלל, צועק, משתולל, זה נראה לך מזעזע. אבל הקדוש ברוך הוא צייר אותו בסך הכל מולך, כי הקדוש ברוך הוא רצה שאתה חווה את אותה השפלה או את אותו הפסד. אתה חושב שזה יוסי, אבל יוסי הוא בסך הכל ציור. ואם יוסי הוא בסך הכל ציור, על ציור לא כועסים. אמורים לחשוב מי הוא הצייר שצייר את הציור הקשה והכואב הזה. ואתה הרי יודע. שהצייר שצייר את הציור הקשה והכואב הוא בעצם הקדוש ברוך הוא שאוהב אותך אהבת נפש ומבין שלטובתך הדבר הטוב ביותר אותו תוכל לעבור בשעה יפה זו הוא ניתוח לב פתוח שירפא אותך ויחזיר אותך לחיים. אין לך שום סיבה באמת לכעוס על החבר, אין לך שום סיבה באמת לנקום בחבר ואין לך שום סיבה באמת אפילו לתור ולזכור את הדבר הרע שהוא עשה לך. אחד מסימני הגאולה, על פי הגמרא הקדושה, זאת מסכת אותה, היא פני הדור כפני הכלב. מה זאת אומרת פני הדור כפני הכלב? פירושים רבים נאמרו על כך. הרי אנחנו לא באמת נמצאים בדור שבו הפרצופים של בני האדם נראים ככלבים. למרות שאנחנו נמצאים בדור הגאולה בעזרת השם וישועתו, שתתעורר ותגיע אלינו בקרוב במהרה בימינו אמן. למרות זאת, מהו פני הדור כפני הכלב? היו שהסבירו את זה על מלחמת המפרץ, שכל אחד היה חובש מסכה והיה דומה יותר לכלב מאשר לאדם. אבל יש כאן משהו עמוק יותר. כאשר זורקים על כלב אבן או מקל, הוא מיד לוקח את אותה אבן או את אותו מקל וחובט בהם, נותן להם מכות. הוא מאוד מאוד כועס על האבן, הוא מאוד מאוד כועס על המקל. אדם שמבין יודע, אם הושלחה לעברי אבן, או הושלח לעברי מקל, כנראה שיש מישהו מאחור שמשליך אותם, והוא אמור להיות המטרה לחיסים שלי, ולא האבן ולא המקל. הכלב לא מבין זאת. ובדורנו, פני הדור כפני הכלב. אנשים חושבים על פי התובנה של הכלבים. מבחינתם, אין מישהו שמסתתר מאחרי האדם שמזיק לי. אין מישהו שמכוון את האדם שמעליב אותי או משפיל אותי. האדם הוא המטרה לחיסים שלי. ועל כך אומר לך הקדוש ברוך הוא יקירי, כעת התאמצת מאוד ונהגת ככלב. ככלב מסתכל על החץ ולא מסתכל על מי ששלח או ירה את החץ. אם אתה מבין שהקדוש ברוך הוא מסובב כל הסיבות, והוא זה שגרם למה שקורה לך ברגעים אלו ממש, הרי שאתה מבין שאף אחד מבני האדם שנמצאים כאן הוא לא יותר מאשר בובה על חוטים. ואת העסק שלך יש לך לנהל מול הקדוש ברוך הוא ולא מול אותו אדם. החידה כותב משהו אפילו הרבה מעבר לזה. אם אשתך רבה איתך, לפתע פתאום היא מתנהגת בצורה לא יפה, לא נאותה, משום מה. תדע לך שזה לא היא, זה הקדוש ברוך הוא. כנראה עשית איזשהו חטא ופשע והקדוש ברוך הוא אומר במקום להעניש אותך, עם משטרה ושופטים ובעיות חמורות שקשה להיחלץ מהם, ניתן לרעייתך לכוון אותך, ליישר אותך קצת. לך ותתיישר. תבין שכל מה שאתה רואה בעיניים הוא בסך הכל ההצגה שמנוהלת ומכוונת על ידי מנהל הבמה שמסתתר מאחרי הקלעים. והמנהל שלך האמיתי הוא הקדוש ברוך הוא. אין מישהו שיכול להעניק לך את החיים המדהימים והיפים הללו, עם ההצגות היפיפיות הללו, חוץ מהקדוש ברוך הוא, שיש לו מספיק זמן וכוח לעקוב אחרי כל אחד ואחד מאנשי העולם הזה, ולדאוג לו למעטפת אמיתית ומתאימה לחיים האישיים שלו. ואם הוא נמצא שם מאחור, לך ותיישר ותשפר את יחסיך איתו, ואל תנסה להילחם עם האנשים העומדים לפניך. כי הם לא אלו שייצרו זאת, הם לא אלו שיש בכוחם לעשות זאת. בעיראק של פעם, כמדומני, היו שני שותפים
שהחזיקו יחד חנות של זהב בשווי אלפי דינרי זהב. כאשר הם החליטו להיפרד, היה ביניהם ויכוח על 100 דינרי זהב. האחד אמר ש100 דינרי זהב שייכים לו, ומשנה הוא אמר ש100 דינרי זהב שנמצאים בכיסו שייכים לו. הם ניגשו יחד לכבוד הרב, כבוד הרב אמר, אין לי ברירה כי אם לחייב מישהו מכם שבועה, משום שאותו אחד שהכסף בכיסו לא אמור להישבע כי הוא מוחזק. השני אמור להישבע ואז מתחיל דיון. אמר השני שהוא לא מוכן להישבע בגלל שהוא מעולם לא נשבע אפילו לא על דבר אמת. אמר לו כבוד הרב, אם אתה לא מוכן להישבע, אין לי מה לעזור לך, אבל תדע לך, ש100 דינרי הזהב האלו מגיעים לך, משמיים יחזירו לך אותם, אתה יכול להיות רגוע. ואכן, בערב ראש השנה, כאשר יושב היהודי לעשות את חשבון החיים שלו, לראות כמה הרוויח וכמה הפסיד בשנה האחרונה, גם ברוחניות וגם בגשמיות, יושב הסוחר המפסיד ומגלה שהוא הרוויח מעבר לכל תוכנית 100,000 דינרי זהב נוספים. הוא מנסה להבין מאיכן זה הגיע והוא מגלה שזה בדיוק הסכום שהיה חסר לו והוא קיבל אותו דווקא מאותו אדם כביכול שלקח לו. במילים אחרות, אתה נשארת עם חוב כלפי החשבון האישי שלך של 100 דינרי זהב, ואתה תקבל אותם בדרך לדרך בצורה אחרת. לעומתו החבר באותו יום בערב ראש השנה, בדרכו לביתו שמח ומאושר, עבר ליד חנות של כלי זכוכית, נדירים ומיוחדים, קריסטלים. בהיותו שקוע במחשבות הוא בעט ברגל השולחן, אשר עליה היו מאות כלי זכוכית איכותיים ויקרים. והכל הושלך ארצה ונשבר לרסיסים. בעודו עומד ומשתמם, יוצא בעל החנות עם מבוט, והחל לחוות בו ולהלום בו, עד שהוא נשכב על הזכוכיות, וכל כולו התמלא בדם. הוא אומר לבעל החנות, למה אתה מכה אותי? תגיד לי כמה זה עולה ואני אשלם לך. בעל החנות מכניס אותו לחנות, חבול ופצוע, עובר אותו ביחד חשבון, ומגיע למסקנה שהעלות של כל כלי הזכוכית שנשברו פה היום היא 100 דינרי זהב. אותם 100 דינרי זהב מיותרים, עד ראש השנה, עברו מהחייב לזכאי. הקדוש ברוך הוא לא צריך את העזרה שלך בנהל את העולם. הקדוש ברוך הוא לא צריך את העזרה שלך בהעברות בנקאיות. לא צריך שתעביר את הכסף בצ'ק, באשראי, או במזומן, ואפילו לא בביט. אומר לך הקדוש ברוך הוא, יקירי, תסמוך עליי שאני יודע להעביר את הכסף מהאחד למשנהו, וממשנהו לחברו, ואולי אחרי עשרות או מאוד בני אדם, הכסף יחזור אליך. אבל מה שמגיע לך, זה מה שיהיה לך. ומה שלא מגיע לך, לעולם לא יישאר אצלך. כאשר היה יורד המן במדבר, היו כאלו שהיו לוקחים המון. הם לא הסתפקו בעומר לגולגולת. היה מביא להם הקדוש ברוך הוא לאסוף, היה מביא להם הקדוש ברוך הוא לסחוב, אבל כאשר הם מגיעים לאוהל הם מגלים שיש להם משקל של עומר לגולגולת לכל אחד מבני המשפחה. לעומת זאת הצדיק היה אומר, מספיק חופן קטן של מן, צדיק אוכל לסוף הנפשו, אני לא רוצה יותר מדי. הוא היה סוחב משהו קטנטן במשקל של כמה גרמים, אבל כאשר הוא היה מגיע לבית הוא היה מגלה שיש לו עומר לגולגולת לכל אחד מתריסר ילדיו. כי הקדוש ברוך הוא לא ימנע טוב להולכים בתמים. מה שמגיע לך תקבל, ומה שלא מגיע לך לא יישאר אצלך. אם מישהו לקח לך $1,000, יש לך שתי אפשרויות. או לריב איתו, להגיע איתו לדיני תורה, לעבור איתו את כל התהליך הקשה ולחזור עם $1,000, או לומר, ריבונו של עולם, אני יודע שאתה הוא זה שמחליט מה מגיע ולמי, ואולי באמת $1,000 לא מגיעים לי, ואם לא, שישארו לו ושיהיו לבריאות. אבל אם זה מגיע לי, אני סומך עליך שזה יחזור אליי. ותסמוך על הקדוש ברוך הוא שזה יחזור אליך, ללא בתי דין, ללא בתי משפט, ללא כאבי ראש וללא הוצאה לפועל. כי הקדוש ברוך הוא אחראי, שלא יהיה אדם שיגע במוכן לחברו, אפילו כמלוא נימה, אפילו לא כרוחבה של שערה. תבדוק את האנשים שנמצאים לידך, את אלו שכבר נמצאים הרבה שנים כאן, אלה שהרבה זמן נמצאים בדרך הזו, אלה שחיים שנים על גבי שנים בשוק, ותנסה לשמוע מהם מה היו הזמנים שבהם הם הרוויחו הכי הרבה. תנסה להבין מהם מתי הם הגיעו להתפרצות הגדולה של ההצלחה שלהם, מתי הייתה הפריצה העצומה של החיים שלהם, ותגלה שממש, אבל ממש לא היה שום קשר, לא לכישרון, לא להכנות, לא לפרסום, לא לעובדים, לא לייעוץ שהם קיבלו, ולא לשום דבר אחר. פשוט ברגע שהקדוש ברוך הוא החליט להעניק למישהו משהו, הוא העניק לו את זה, גם אם זה היה בניגוד לכל הציפיות.
ומאידך, לך למפסידים הגדולים, ותנסה להבין מה היה ההיגיון שהסתתר אחרי ההפסדים הגדולים שלהם, ותגלה שגם שם אין שום היגיון, כי הפרסום היה פרסום, המחירות היו מחירות, השיווק היה שיווק, והייעוץ היה ייעוץ, ולמרות זאת, כאשר נגזר עליהם להפסיד, הם הפסידו. יגרום הקדוש ברוך הוא לכל אחד ואחד מאיתנו אך ורק להרוויח, ואך ורק לשמוח, ואך ורק לאהוב את כל אחינו ואחיותינו, ולזכור שהכל אך ורק ממנו יתברך שמו לעד. ברוכים תהיו.